עכשיו ממש צריך הרבה שגרה, הוא צריך הרבה מקום לפתח את הזהות שלו בתוך מקום של משבר מתמשך, ובתוך המשבר המתמשך הזה הוא צריך אי של יציבות ושל אפשרות גם לחזור כל הזמן, זאת אומרת הרבה החזקה. בגלל שהתהליך הזה של סיביקס הוא תהליך עומק, הוא ממש תהליך אמפירי, ואנחנו יצאנו מנקודת הנחה שהולכות לצוף פה התנהגויות סיכון, ובסופו של דבר גילינו שהנוער רוצה להיות נוער. הוא כן מחזיק איתו את התיק עם החוויה המאוד מאוד קשה שכנראה תלווה אותו בכל החיים, אבל הוא לא רק זה. מה שצריך זה הפשטות. זה לא לחשוב על תוכנית מפוצצת, לבוא עם תוכניות עמוקות וגדולות, אלא באמת להיות ביחד, החיבורים ביניהם, הקשר האישי של האנשים, שהם רוצים רגע איזשהו משהו הכי מרחב כזה בלתי פורמלי, שלישי, בשביל להיות ביחד, להכיר, להתחבר. אני מאמין שאני מכיר את השטח טוב, אבל הוכיחו לי שיש לי עוד מה ללמוד. באירוע רעיונאות, שהייתי סקפטי, וזה היה מרתק. נמצאים שם דברים מאוד איכותיים, השיתוף פעולה בין כל המשתתפים, אנשי צוות והורים ובני נוער, ואז נפתחתי לתהליך יותר, למרות שזה היה באמצע, אבל כאילו זה נתן לי עוד איזשהו מקום של כאילו, בוא תספוג רגע. לשבת איתם ולראות מהנקודת מבט שלהם איך הם משתפים פעולה ואיך זה חשוב להם להניע את כל התהליך ביחד איתנו והם לוקחים אחריות יחד איתנו, אבל גם לשמוע מהנקודת מבט שלהם רגע איך הם רואים את הדברים, והם רואים אותם הרבה פעמים אחרת, ומה שאנחנו מדמיינים כשמדברים על הדברים ואיך שהם מדמיינים אותם. אז זה היה מאוד מאוד משמעותי בשבילי לשבת עם נער ובאמת לדמיין ולטוות איתו את הדרך. הם כן רוצים וצריכים מבוגרים משמעותיים. הם כן רוצים וצריכים מקומות שהם יוכלו להראות את מה שהם יודעים לעשות. תחומי עניין ושייכות, הם רוצים להרגיש שייכות. אני חושבת שכל בן ובת נוער רוצים להרגיש שייכים לאנשהו. ואנחנו צריכים למצוא ולעזור להם ולתת להם את הכלים לעשות את זה, ואת הפלטפורמות לעשות את זה. זה יוזמות לא אנחנו הוצאנו אותה, ולא המבוגרים כאן. זה יוזמות של תלמידים. מי שפותח את עצמו לתהליכים, שהתפתחות אישית, אז הוא מרוויח. ואנחנו נרוויח את זה.